בסרט זה נלמד כיצד מוסיפים בוחן לקורס. הבוחן מקיף את חומרי הלמידה שמכיל הקורס ומשקף את רמת הידע של התלמידים. בוחן. תחילה נפעיל עריכה. על מנת להוסיף בוחן, נבחר בפעילות בוחן. נכתוב שם לבוחן. השם יהיה בוחן על מושגי היסוד. נוסיף תיאור קצר. הבוחן יכלול את מושגי היסוד שנלמדו. ישנם מספר הגדרות שנוכל להגדיר, כגון תזמון הבוחן, פתיחה וסגירה של הבוחן. באפשרותנו להגדיר זמנים, שבמסגרתם הבוחן יהיה נגיש לאנשים. לפני זמן הפתיחה או אחרי זמן הסגירה, הבוחן לא יהיה זמין לתלמידים. נוכל להגדיר את משך הבחינה בדקות, השהיית זמן בין ניסיון המענה הראשון לבין הניסיון השני, וכן השהיית זמן בין ניסיונות מענה מאוחרים יותר, וזאת במידה וניתנת האפשרות למענה חוזר. נוכל להגדיר את כמות השאלות שיופיעו בכל דף. האם המערכת תערבב את השאלות, והאם יהיה ערבוב בין השאלות. ישנן מספר אפשרויות להצגה. אפשרות להצגת תגובות והערות לתלמיד. אפשרות להצגת התשובות הנכונות. אפשרות להצגת הודעת משוב כאשר התלמיד ענה תשובה נכונה. אפשרות להצגת משוב כללי על הבוחן, כגון חוות דעת המורה מהישגי התלמיד ורמת ידיעתו שהשתקפה בבוחן. אפשרות להצגת ציון הבוחן. אפשרות להצגת משוב כולל, הודעה שתוצג לכל הנבחנים. ניתן לבחור שהאופציות הבאות יוצגו אחרי שהבוחן מסתיים, או מאוחר יותר כאשר הבוחן עדיין פתוח, או מיידית לאחר גמר הניסיון לפתירת הבוחן. לאחר שאחד התלמידים ענה על הבוחן, אין אפשרות להוסיף או להסיר שאלות מהבוחן. כעת נשמור שינויים ונחזור לקורס. נלחץ על הבוחן שיצרנו. נעבור על הסוגים הנפוצים של השאלות. חישוב. זוהי שאלה שדורשים מהתלמיד תשובה מספרית התלויה בחישוב מסוים, כמו חיבור או כפל. התאמה. לתלמיד מוצג מושג והוא צריך לבחור דבר תואם. בעריכת השאלה נכתוב בחלון השאלה את המושג שיופיע, ובחלון התשובה נרשום את התשובה הנכונה לאותה השאלה. חובה למלא לפחות 2 שאלות ו3 תשובות. אם רוצים להוסיף שאלות נוספות בעמוד, יש ללחוץ על הוספת 3 אפשרויות נוספות. נשמור את השינויים ונחזור לבוחן. שאלת רב ברירה. זו שאלה אמריקאית. לאחר מכן נגדיר, האם יהיה אפשר לסמן מספר תשובות בו זמנית? האם סדר התשובות ישתנה באקראי ממבחן למבחן? האם התשובות תהיינה ממוספרות, ואם כן, כיצד? ואת הציון ברירת המחדל לשאלה. נשמור את השינויים ונחזור לעמוד הבוחן. תשובה קצרה. שאלה שבה התלמיד צריך להקליד תשובה תואמת לתשובת המרצה. התשובה צריכה להיות מדויקת, ולכן השאלה מתאימה לתשובות קצרות בנות מילה אחת. לאחר מכן נשמור את השינויים ונחזור לעמוד הבוחן. נוסיף שאלה חדשה. התאמת שאלות לתשובות קצרות אקראיות.
שאלות אלו נראות בדיוק כמו שאלות ההתאמה. ההבדל הוא שהשאלות נלקחות באופן אקראי מהתשובות שנמצאות בקטגוריה הנוכחית, והתלמיד מתבקש להתאים תשובה לשאלה. נשמור את השינויים ונחזור לעמוד הבוחן. בשלב זה נראה כיצד ניתן להוסיף שאלות לתוך מאגר השאלות של הקורס. נלחץ על מאגר השאלות שנמצא ברובריקת ניהול. מאגר השאלות יכול להיות בנוי ממספר קטגוריות, כאשר ניתן להוסיף ולהסיר קטגוריות. תחת קטגוריה ניתן להוסיף שאלות. לצורך המחשה פתחנו 4 קטגוריות. לכל קטגוריה הזנו מספר שאלות. המספר המופיע בסוגריים הוא מספר השאלות שנמצאות בתוך הקטגוריות. למשל, בקטגוריה לוח בקרה יש 10 שאלות. בקטגוריה רשתות מחשבים יש 4 שאלות. נחזור לעמוד הראשי של הקורס בלחיצה על מחשבים.